רוני, מה קורה עם האושפזין שלנו? הם בדרך, כל החברים של הילדים בדרך, ואנחנו היום מכינים ארוחה אסיאתית. זה מה שסיכמנו עם הבנות. יפה. הן רוצות סושי, הן רוצות מוקפץ, הן רוצות אוכל אסיאתי כמו במסעדות, אבל כשאני אכין, בבית. קדימה. בכמויות. אני לא רוצה לאכול כזה, את יודעת, קומבינציה ונשארים רעבים. מוצאים בכמויות. אז אתה עושה כמויות. אני עושה כמויות. אנחנו מתחילים עם אורז מטוגן, בסגנון סיני, שזה אורז עם ביצים וכל מיני ירקות. ואנחנו נעשה בקר מוקפץ בטריאקי, שאת יודעת שהבנות מטורפות על זה. זה יהיה טעים. ההגשה תהיה מאוד מיוחדת. חגיגה. מובנה? כן. טוב, אז לפני הכל יש לי פה אורז בסמטי שבישלתי. וואו, אחד כזה. ישרתי אותו במים, בישלתי אותו לפי הוראות היצרן. אל תגלי, אבל אפשר גם להשתמש עם אורז שנשאר מאתמול. כזה. אה, יפה. אני מתחיל להכין את האורז. זה הכי פשוט שבעולם. אנחנו מדליקים את הקיריים. צריך פה חום מאוד גבוה כדי לצרוב את הירקות. הקיריים האלה עובדות כל כך מהר. במקום להשתמש בשמן רגיל, אני רוצה להכניס קצת טעמים אסיאתיים, ככה ארומה. יש לי פה שמן סומסום. אני מוסיף שמן סומסום. משהו כמו שתי כפות בערך, לא לפחד. וישר לתוך השמן, כמו שזה, ביצה. איכשהו מתחיל לרתוח, לא לפחד. הקיריים האלה עובדים ממש מהר, תוך רגע זה קורה. אני מוסיף את הביצים. הביצים האלה בגדול זה תוספת החלבון למנה, אבל אנחנו anyway מגישים את זה עם בשר, אם רוצים את זה כמנה צמחונית, זה מושלם. עכשיו תראי, כל היתרון במחווה טובה, שיש לה פיזור חום אחיד, וכמובן ננסטיק משגע, זה שאני פשוט מכין מקושקשת בשנייה, ולא מודאג מזה שכל הביצה נשארת על המחוות. עכשיו, מה שאני עושה, הפטנט שלי, זה שאני מטבל את הביצים בסויה, וזה נותן לזה להרגיש כמו מתחים של עוף. כמו טופו, שזה מדהים. אני פשוט שופך סויה לתוך, על הביצים, ועכשיו משקשק את זה, ותראי איזה מקושקשת מדהימה ברגע. תראי, שום דבר לא נדבק, שזה נכון. מדהים. ועכשיו, אחרי שהמקושקשת הזו מוכנה, אני לא שוטף כלים, לא מסתבך יותר מדי, מחזיר את הסיר עוד הפעם, שמן, ועכשיו... את האורז אתה מתגן? עובר לירקות. יש לי כאן ג'ינג'ר, שנותן מלא טעם, ויש לי פה שום, ויש לי פה פלפל אדום, גמבות, ויש לי כאן קוביות של גזר, זה יכול להיות חתוך בכל צורה שאוהבים. מקפיץ את כל הירקות. אני בכוונה חתכתי אותם קטן-קטן, כדי שזה יהיה ממש משובץ בתוך האורז, שזה יראה אסתטי כזה. יש לי פה גם בצל, גם אותו, אני מקפיץ, מריחה כבר את הריח. זה הזמן להוסיף את האורז. פנימה, לתגן אותו, זה אורז מטוגן, חשוב לתגן אותו, ועכשיו מה שיכנס פנימה זה שוב פעם סויה, כי זה תכלס טעם. עדיין על אש גבוהה? תמיד על אש גבוהה, אנחנו מתגדים את האורז, יש לנו פה בצל ירוק, שוב פעם, הביצים, אני ברשותך לעבור שתי כפות, הקפצה. ויש לי אורז מטוגן ברגע. האורז שלנו מוכן, אנחנו נכין את הרצועות בשר ברוטב טריאקי, שזה פשוט אחד הדברים הטעימים. הילדים היום הולכים להתערף, אני הולך לשגע אותם, לשגע אותם. יש לי פה כתף מרכזי, שזה נתח שאם חותכים אותו דק דק, הוא יוצא רך וטירוף. נתח של כתף עגלה. היתרון בנתח הזה, שזה בשר ישראלי, מן הסתם תראי איזה יופי, זה ארוז, זה שאם חותכים אותו לפרוסות ממש ממש דקות, הוא רך מאוד. שזה הסוד של כל הדבר הזה. אני צריך סכין טובה, סכין חדה. זה הסוד של האמנה הזאת. אני מתחיל בהכנה של הנתחים של הבשר ברוטב טריאקי. מחמם את המחבת. יש לי פה שמן סומסום עוד הפעם, אני לא מפחד להשתמש בו. ניתן לי טעם משגע, זה בכל זאת בנות אסיאתיות. כף אחת, שתיים. יש כאן ננסטיק טוב, לא צריך הרבה שמן. אני מתחיל עם הבצל. נוסיף את הבצל, ועכשיו, בתוך הצלוחית הזו... מה להביא לך? מה שאני יכול להוסיף פנימה, זה רוטב טריאקי, שזה מן הסתם אחד הדברים היותר טעימים שאנחנו אוהבים. זה רוטב שפשוט אפשר להשתמש בו לכל מנה. פשוט לשפוך אותו על הכנפיים, על פרגיות, על עוף, זה מלא בטעמים. אוקיי, עכשיו, את זה אני פותח עם רוטב מירין לטיבול. פשוט מערבב יחד ביניהם, וזה הופך את כל הסיפור הזה למאוד מאוד מאוד טעים. וזה רוטב פטנט אסיאתי, מאוד מאוד מיוחד.
ולא צריך מלח. לא צריך מלח, כי אנחנו מוסיפים לזה טיפונת של סויה. כן. והמרכיב שיהפוך את הדבר הזה לסמיך יותר, למבריק יותר, למתחים רכים ממש ממש ממש, המרכיב הסודי שלי, כף אחת של... קורנפלור. ואז את כל זה אני אשפוך תכף על המתחים שמוקבצים. יש לנו פה את הרצועות של הבשר, אני מוסיף אותם פנימה. אני מקפיץ את זה בשנייה, תראי, שום דבר לא נדבק. יש לנו פה נתחים, הקפצה ממש קצרצרה. כל הטעים הזה תכף ייכנס פנימה. איזה אוכל עשייתי מטורף אנחנו עושים פה היום. איזה כיף שיש לנו כזה קשר טוב עם הבנות. נכון. אוהבים את החברים, אוהבים לבוא הביתה. שרק יהיו איתנו. אמן, אמן. בואי נטעם את זה, אני לא יכול, אני קודם מתאפק. טעים? אוי. כל כך טעים. יש לי פה תבנית, סיליקון, עם כימור כזה במרכז, קוראים לזה תבנית של קוגלוף. נכון. אני פשוט מניח את התבנית. שם את כל האורז מסביב. ממלא את כל האורז מסביב בצורה כזו. זה יוצא... זה הולך להיות הכל בצורה טובה. יפה, יפה. אהרון, מה יהיה כשהבנות יעזבו את הבית? נראה לך שהן נותנת לעזוב את הבית. ומי תיבשו כל כך הרבה אוכל? הן לא, הן הולכות וחוזרות ברבים. ליאור הבטיחה לי 8 נכדים ממנה. כן. ואילה, אנחנו עוד עובדים על זה. נפתח צהרון. ואנחנו, מה זה נפתח צהרון? אני כל יום מבשל לנכדים שלי בעזרת השם. טוב. בעזרת השם. רואה? הספיק לי בול. כל האורז כבר כאן. אני מניח את הצלחת בצורה כזו. לא לדאוג, היא לא הפוכה, זה בסדר. ועכשיו אני... הופך. בוא נתפלל. מה את אומרת? שזה יצא מושלם. יצא מושלם. בבקשה. וואו, נדיר. וואו, עכשיו תראי כמה זה יפה. רגע, אבל זה לא הסוף. שנייה, זה לא הסוף. כל הטעים הזה הולך להיכנס עכשיו כאן, במרכז, ותראי כמה זה יפה. איזה יפה.